ale ja w dzień kra w sapta amra a charysie saba niftar że jaj tam uhewet i amra liecy לכן היא כל כך מאוד סבלה, כי עד הסוף היא הייתה מאוד מאוהבת, מאוד מאוהבת בסבא. אז זה דבר גדול, נכון? כן, זה הפתיע אותך? לא, אני ידעתי שקודם כל שהיא אישה נאמנה, גם אני הייתי נאמנה, אבל יש הבדל בין נאמנות לבין אהבה גדולה. ובשביל סבתא זאת הייתה אהבה יחידה וגדולה. עד הסוף, עד הסוף. ואת, גם זה היה, ישראל היה אהבה גדולה שלך? אפשר להגדיר את זה ככה? אפשר להגדיר את זה ככה, אבל זה לא אותו דבר. זה לא, כי אני לא ידעתי מה זה אהבה גדולה, גדולה. וסבתא כן אצלה, כנראה היא יותר נשית. היא כזו יותר... יש בה משהו מיוחד מאוד, והיא אחרת. תסתכלי, לודוויג ון בוטהם כותב To the immortal beloved, המאהבת, המאוהבת הנצחית. ותסתכלי, תסתכלי מה שהוא כותב לה. Ever thine, ever mine, ever for each other. זה אהבות כאלה מיוחדות מאוד. אבל זה צריך אופי מאוד מאוד מיוחד, להיות מאוהב עד סוף החיים ככה בצורה כזו. לא כל אחד מסוגל לדברים כאלה. אין לילה שאני לא חולמת אותה. אין לילה. אני לפעמים רואה אותו שהוא יושב לי פה. אני באה לראות את העננים פה, ואז אני רואה כל מיני צורות. אני מדמיינת שזה סבא. אני רואה את הידיים, את הפנים, הכל. Ty nie wiesz, ile lat Izrael był chory. Ja już wiedziałam, że on jest chory. Minia, kiedy ty miałaś jechać do twojego syna i Izrael był po operacji, to myśmy go przywieźli ze szpitala. Myśmy się bali, że ty nie pojedziesz. Posadziliśmy go przy stole trupa, dosłownie trupa. I ty nie wiedziałaś, że on przeszedł operację. Myśmy to ukryli przed tobą. Ja już wiedziałam, że on jest chory, ale nie wiedziałam. Ty nie wiedziałaś. Co znaczy nie wiedziałam? Że on ma raka. Słuchaj, ja cały czas się trzymałam. Ja przewidziałam ja od pierwszego dnia. Przecież ja wiedziałam, że ja mogłam wyjść na ulicę, tobie teraz mówię, nawet moje dzieci nie wiedzą. Winia, to było coś niezwykłego, jak on umarł. Jak myśmy umyły, ja i Nuri, to myłyśmy Izraela. Potem jak zrobiłyśmy mu hokien i włożyłam olbrzymi najlon na łóżko i zrobiliśmy ten hokien i wszystko z niego wyszło. I umyłyśmy go potem i ubrałyśmy w piżamę. To ostatnie jego słowa były, teraz tylko chciałbym tańczyć. I z tym on poszedł do łóżka. Ty pamiętasz, że ja przyszłam... Ty chociaż miałaś, Minia. Ale pamiętasz, że przyszłam z rybą sama? Gotowaną, on powiedział wieczorem, żeby zjadł taką nadziewaną rybę. Ja wzięłam, poszłam do domu i gotowałam.
rybę i z rana przyszłam z tą rybą. Kiedy? Jak on już był nieżywy, ja nie widziałam. Nie pamiętasz tego. Ile mu wyciągali, ile mu wsadzali rury, ten kremer wsadzał mu rury w płuca i wyciągał i wydrążał tą rurę. Tą... No tak zrobili Gidalemu trzy razy. Nie, nie. Trzy razy zrobili mu to. Nie. Bo on przecież pluł krwią. To wtedy on mu zrobił i on przestał pluć. לפני שאדבר על תורתו של קאנט, אני אגיד כמה מילים על אישיותו. אם כן, קאנט היה פילוסוף גרמני, מגדולי ההוגים של הזמן החדש. הוא השפיע יותר מכל פילוסוף אחר על הפילוסופיה המודרנית. הוא נולד בקניגסברג. בשנת 1734, מת ב-1804, זאת אומרת, מת כשהיה בן 80. אביו היה ממוצא סקוטי, היה מתקין וקפי סוסים. המוסר של קאנט נתקבל על ידי כל מערב, אירופה, אמריקה, אוסטרליה. עד היום הזה, זה בסיס לאתיקה ולמוסר של מדינות, של חברות תרבותיות ומתקדמות. מה זה מצפון? קשה להגדיר ולומר מה זה מצפון. כן, הוא אומר, באדם יש פועל צו מוחלט, פועל מצפון. נכון, יש אנשים שהמצפון יותר רגיש, פחות רגיש, יש אנשים שמחסרי מצפון בכלל, ועושים מעשים שהם מנוגדים לכל הומניות, לכל אתיקה. את הפרינציפ הזה לקח היטלר, והוא השפיע על כל העם הגרמני ועוד 20 עמים בעולם, שאין מצפון, בדיוק ההפך, שמותר לרצוח בלי לקבל שום עונש. הרי איש לא יכול היה לסתום את פיו של הרוצח, הארצי רוצח ששמו היה היטלר. התורה של קאנט הובילה ישר להיטלר. היטלר אמר שטוב זה מה שטוב רק לגרמניה. אני רציתי עוד להגיד. הצדק זה כוח. אז מה, הוא יראה דוגמה, אני אשווה אותו עם קאנט, הוא נגד קאנט. יש אמרה באנגלית, a white lie. השקר הלבן. השקר הלבן. מה זה השקר הלבן? לא מזמן היה בטלוויזיה איזשהו סיפור על פול רובסון, על זה שהוא שר באיזשהו מקום, ומה שקרה שם בקוקלוקס קלאן או הקיצונים הלבנים, איך הם עשו שם, עשו שמות עם האנשים שבאו לשמוע אותו. אבל לא זה רציתי להגיד. רציתי לדבר על השקר הלבן. הוא היה כמה פעמים, הרבה פעמים ברוסיה הסובייטית, והוא מאוד התלהב מרוסיה הסובייטית, אבל הוא גם ראה דברים שלא כל כך מצאו חן בעיניו, ובאוגוסט 1952 הוציאו את כולם להורג. אז את יצחק פפר, המשורר הגדול, שכתב על סטלין פואמה גדולה מאוד ביידיש, הם כתבו ביידיש. רגע, אני עוד לא גמרתי. אני מדברת על שקר הלבן עכשיו. הם היו משוררים וסופרים שהיללו את המשטר הקומוניסטי והיו נאמנים לו ועשו בשביל המשטר הזה כל כך הרבה שאולי לא הרבה עשו. זה נקרא לא שקר לבן, אבל שקר נורא ואכזרי.
טוב, עוד... רגע, עוד רגע. גם בהודו, גם בכל הקולוניות, הצרפתיות, הבלגיות, כל דבר שהם אצלם בבית עשו אחרת לפי חוקים, שם עשו ההפך. הם התנהגו לאלה, לנתיבים כמו לעבדים, וניצלו אותם עד הסוף באכזריות גדולה. אפילו ג'ורג' השלישי האנגלי היה נגד השחרור של אמריקה, ועשו מה שעשו, ומה שהיה, אני גמרתי. באנשים האלה, שאת אומרת שנהגו לפי חוקים אוניברסליים, לא נהגו לפי חוקים אלה. של משה רבנו, שלקח עם של עבדים, עם שלם. אבל אני לא מוציא את משה רבנו. אני רוצה לה... רגע, אני מדבר עכשיו. משה רבנו, כל הכבוד לו. עשרת הדיברות שהוא כתב אלו. בשבילי, אין דוגמה, לא יוונים ולא רומאים. יש רק תרבות אחת שהשפיעה לעולם, זה תרבות היהודית. אצל הגויים, האנטרטיימנט החשוב ביותר מאז עד היום הזה, זה שפיכות דמים. הם אוהבים אכזריות, הם חיות. היחידים שהיו בני אדם היו היהודים. אנחנו רוצחים. חיילים שלנו לא מעטים קלגסים. אנחנו 34 שנים מחזיקים בשטח כבוש, עם שלם, ולא נותנים לו את חירותו ואת עצמאותו כמו שאנחנו בעצמנו דרשנו. הרוב שלי לא מסכים, הרוב של הרצל גם לא הסכים לציונות. לא נכון, אתה לא שומע אותו טוב. לא, זה פשוט מאוד לא נכון. אתה לא שומע אותו. אתה לא ברמת, אתה לא ברמת. רבותיי, אנחנו הולכים לאכול, בתיאבון. אתה יודע שהציונות יצרה את העם הפלסטינאי? בתיאבון, לא היה קיים דבר. אבל קיים כבר. בשבוע הבא, אני אביא סיפור של... סומרסט מואם על הנשואים מתועלת או מתפונה ולא מאהבה. אקריא לך את הפתיחה של הסינופסיס. כן, טוב. כן. מיניה היא סבתא שלי, ולנה גיסתה היא דודה שלי. מיניה ולנה, חברות שנולדו וגדלו באותה שכונה בפולין, נפרדו בגטו, נפגשו שוב במקרה אחרי המלחמה, והפכו למשפחה. לנה התחתנה עם ישראל, אחיה של מיניה. אני לא ידעתי שאת עושה סרט עליי ועל סבתא. לא, הנה, זה כתוב פה, תראי. טלי. אני לא ידעתי שאנחנו נהיה השחקניות הראשיות בסרט הזה. אני לא ידעתי. אני לא תיארתי לעצמי. תעלי, אני לא יכולה להופיע שם כי הידנית הראשית ושהבן אדם הראשי ששם פעל, ישראל, לא אמרתי... בהתחלה... שנייה, אבל אני לא אמרתי שאת הבן אדם הראשי ששם פעל, ולא אמרתי שאת ידענית כן, הראשית. כן, תקראי את הסינופסיס. לא, כתבתי לא... אחת מאושיות הפרלמנט. לא, לא, זוכר... לא, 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 לא. כן. לא, את תקראי, תקראי. זה לא ככה. יש את זה. אני לא יכולה לקרוא, אני צריכה את המשקפיים. הנה, היא אחת מאושיות הפרלמנט. לנה, היא אחת מאושיות הפרלמנט, היא נולדה לא, לזה. הלאה, הלאה. אין נושא שהיא אינה בקיאה בו. אין תאריך שהיא לא זוכרת, זה בסדר, זה קצת מוגזם. אין ספר שהיא לא קראה, אבל אתה אומר, אבל זה כתיבה, זה הכל, לא... הכל, הכל לא, הכל מוגזם. זאת הבעיה. ואין ויכוח שאין הדעה מנוסחת והחלטית לגביו? לא. מה פתאום? הכל מה שפה הוא מוגזם. אז מה היית כותבת במקום זה? הכל מוגזם.
אני לא יכולה בהר הרצל. לגבי סבתא והסיפור של סבתא... בסדר, אז לגבי... רגע, לגבי הסיפור של סבתא ושלי, לגבי החיים שלנו, זה דבר, כן. זה אנחנו ראשיות בזה. אבל לא בהר הרצל. אז לא בהר הרצל. על זה סיכמנו, בסדר? לא בהר הרצל. אבל את יכולה לדבר עליי גם בהר הרצל. אוקיי, בסדר, בסדר, אבל על זה אנחנו מסכימים. בסדר? תשכחי מזה. טוב? אני עוד אראה אחר כך את הסינפסיס, טלי. אני מוכרחה. ברוכות הבאות. זה המפתח שלכם, מפתחות. איזה פספורט, לא צריך. פספורט, פספורט, לא צריך. לא צריך, תבדו את זה. שום דבר, שום דבר, שום דבר. זהו, גמרנו, די מי. גברת, סליחה. תני לי עוד טופס בשביל הגברת. אם אתם באותו חדר, אין שום צורך. קומה חמישית, אבל איזה חדר? רום נאמבר 509. איזה יפי, איזה יפי. משהו. איזה דבר יפה. איזה דבר יפה. אני יוצא לכביש. ידעתי. לא פרסתי. איזה יופי. איזה פעל. אני רציתי דווקא שזה יצא לצאתי. מה זה משנה? מה, מקסים. ויש קפה ותה, מקסים. אפילו יש... איזה יופי, ממש. אני כבר משתעלת. גרסוי, חלק מקסים. את רואה? למה אני כבר משתעלת? לא ראיתי באף מקום. שעון. שעון, יפה. מאוד מיוחד ומאוד חדיש. לא יכול להיות יותר חדיש מדבר כזה. איפה הטלוויזיה? פה, לפנייך. איזה יופי, וטלוויזיה ממש הרבה אינצ'ים. טלוויזיה גדולה. בלי טלוויזיה אני לא יודעת. מה את אומרת? איזה יופי. יגיע ושוואם זמוש, то я повідям Ісраїлові слухай, що біж бідяв, що я кшичу в ноці, що я мам дікі сни, що гоню за мною, гоню, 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 і уж мене лап'ю, і втеді зачинам нагле кшичу, і втеді сен ще кончу. Потім, як приїхав до Ізраїла, то я зачав працювати в Ядбашем. То всіско, що було там, змогло ще ще більше через те, що я читала, що всі, що інші пережили, пруч мене, то вже не тільки я кричала вночі, але я кричала теж в день, коли нагле хтось... Що не є таємниця. То przecież... І для того я ще бачу завжди, бо не можу. Я завжди буду. Пошам до лікарки, я не була у неї 10 лет. То вона ще питала, чи я єстем нервова. То в першій хвилі повідомила, ні, не єстем нервова. Я тільки єстем травматична. Грубая, вы видите, что я не могу, мама, что мы, как бы, мама,
Ja kiedyś miałam niebrzydkie nogi. Kiedyś. Masz ładne nogi, masz teraz ładne. Teraz już są klamki. Jestem stary, potrzebuję to słońce, tak? Tylko to on potrzebuje. Już nikogo nie było, tylko mama i ja. Już nikogo nie było, wszyscy poszli. Z tej łapanki. On mnie wypuścił i pobiegłam do domu. On mnie wypuścił, on mnie poznał. Ja nie widziałam nawet, kto on jest. Policjant. Żydowski policjant. A, tam był jeden przydownik, co się kręcił. Co... Ja mówię o żydowskim policjancie. Ale dlaczego ty zaraz? Ale ty nie rozumiesz, co ja mówię. Co to ma wspólnego z przodownikiem? Dlaczego ty nie rozumiesz, co ja mówię? Ja rozumiem wszystko, co a powiedziałam. A co nagle skoczyła z przodownikiem? Powiedziałam, że ja znałam przodownika sprzed wojny jeszcze. A co skąd to ma wspólnego, ja co ja opowiadam? Ja ci tylko mówię, że znałam jednego policjanta przed wojny. To dlaczego za się rzucasz? Nie możesz być spokojna, nie mogę być spokojnie. Spokojna, bo to no, nie ma nic wspólnego z tym, ja nie co ja powiedziałam. Nie, ale ty skończyłaś to. Nie, ja nie skończyłam. Ja i ty, każda z nas ma inne dziedziny wiedzy. Ty się znasz na kurach i na psach, i na koniach, i na krowach, i ty się znasz na kwiatach, i ty się znasz na sztuce, ty się znasz i na gotowaniu, na pieczeniu. Ja nie mam pojęcia. Ty wobec mnie, ja jestem wobec ciebie małym dzieckiem. Ale są rzeczy, o których ty nie uczyłaś się. Nie uczyłaś się historii, nie uczyłaś się literatury i nie uczyłaś się prawa. Ja się nie mogę. Ja jestem tępa. Ty nie jesteś tępa, ale ty się tego nie uczyłaś. Co znaczy, że jesteś tępa? Co ty chodziłaś po wojnie do gimnazjum wieczorowego ze strunkiem? 3 lata. Co ty się uczyłaś prawa? Co ty się uczyłaś w Izraelu prawa? Uczyłaś się w szkole bibliotekarskiej? Nie uczyłaś się tego. Co to znaczy mieć tępa? Ty myślisz, że ty jesteś mniej warta ode mnie? Jesteś więcej warta ode mnie. A ja ci mówię, że tak. Ja wiem, że ciebie cenią i kochają. Także przestań powiedzieć, że ty też to wiesz. Po co wtedy, kiedy ja opowiadam? Albo opowiedz sama, albo daj mnie mówić i nie przerywaj mi. Za każdym razem chcesz pokazać, że ty...